ברוכים הבאים, תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה העניינים? מה נשמע? תודה, תודה, תודה שאתם איתנו, זה לא מובן מאליו בעינינו בכלל, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! שלום, שלום, ערב טוב, תודה רבה. מה נשמע? היית פה כבר השבוע, לא? כן, אבל התגעגעתי, אז ביקשתי לבוא שוב. יפה, כל הכבוד, אנחנו שמחים שאתה פה. שירי אביטן כהן! מה נשמע? מעולה. כן, חזרת אלינו. אמרו לי לבוא. זה, לא, זה בסדר. זה אומר שאתה כאילו, בסדר, שאתה מרוצה בסך הכל. זה אומר הכל. שאני, לא רק הצופים. אני. הצופים. יש פה צוות שלם, יש צופים. הצופים דרשו שאחזור. יש דמוקרטיה, זה לא פה... זה. הכל טוב? מעולה. יפה. יש לנו פה מישהו חדש, בפעם הראשונה שהגיע אלינו, ישראל מאיר. מה נשמע? ברוך השם, מצוין. אומרים שמה שלא הורג מחשל, החלטתי לנסות לקפוץ לפה. מי אתה בעצם, ישראל מאיר? תגיד לנו בכמה מילים, איך צנחת בעצם לתוך הכיסא הזה? הצופים דרשו, זה כמובן. אני מנהל קמפיינים בדיגיטל, גילוי נאות בדיונים פוליטיים, אז ניהלתי את הקמפיין של יהדות התורה. אוקיי. זה טוב, אנחנו אוהבים שיש פה דוסים, אנחנו רוצים דוסים, אנחנו עושים אפליה מתקנת. אבל אתם לא אוהבים גילוי נאות. לא, למה, כן. מה עוד? אח של, אפשר להגיד שאתה אח של? אח שלי חזר לארץ ביחד עם אשתו, אני מאוד אוהב אותם ומאוד שמח על כך. שאשתו זה סיוון רהב מאיר, והוא הבעל שלה, ואתה אח של הבעל. אח שלך, אישה שלו, זאת סיוון. אוקיי, סבבה. טוב, עוד משהו? כרגע לא. סבבה. טוב, תראה, פה צועקים, אתה נשמע לי, אתה נראה לי בחור עדי, אני צריך מכיר את המשפחה, אני מבקש להיות אגרסיביים, שלא יבינו מה אומרים פה. אוקיי. שאף אחד לא יבין מה קורה פה. וביני אשכנזי בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, מה קורה? בסדר, אני רוצה להגיד, אני חטפתי מהצופים שלכם ברשתות החברתיות מלא אש השבוע, גם הייתי פה השבוע אצל ליטל, בגדתי בך קצת, ואני אומר שהיום אני... הקשבתי לכם, אני אהיה רגוע, אני אצעק רק בתורים ואני לא אכנס לדברים שלכם. יפה מאוד, כנסו בו עוד, כנסו בו, כנסו, יפה. אוקיי, רבותיי, זה בסדר מבחינתכם וזה בסדר מבחינתכם, אז בואו נתחיל. אוקיי, מירי רגב בידיעות אחרונות, שבעים. שמים לב, כולם עובדים בידיעות אחרונות, כן? בליכוד, בזה, יריב לוין היה שבוע שעבר, שלי יחימוביץ' התחילה לכתוב שם, האלשך מוציא שם ספר, זה מוציא, סבבה, הבנו, אוקיי, גנץ, לא, לא, תגדילי, תגדילי, אני בלי משקפיים. היא מדברת על גנץ, בין היתר עוררה פה שערה, כי היא אמרה בין יתר הדברים, למשל, הוא לא בשל, הוא לא בשל. אני עומדת מאחורי הדברים שאמרתי עליו. סחית בידי האיראני. בסופו של יום זה, אני חושבת שבשנה וחצי, אז שואלים אותה, הוא לא אפוי? אני חושבת שבשנה וחצי האלה הוא יכול ללמוד מהטוב ביותר, מראש הממשלה נתניהו, וגם עוד פעם רומזת שהוא לחיץ עם הטלפון שלו מאיראן וכל מיני דברים כאלה. קיצר, שורה תחתונה, גנץ חוטף את החופה, עושה שיחה היום עם ראש הממשלה ומפוצץ אותה, הערב הם צריכים להיפגש עוד פעם, והקואליציה הזאת, שאין לה שבוע וחצי בערך, כבר פעם שנייה שיש שיחת פיוס בין נתניהו וגנץ, ואנה אנחנו באים, תתחיל בבקשה מתן. טוב, אחרי כל כך הרבה זמן של בחירות, אז קשה באמת לסדר את הטונים. מצד שני, אני האחרון שעשה פרסומת לידיעות אחרונות, אבל עדיין אף אחד לא קרא באמת את מה שכתוב, וגם היא אומרת שדברים הוצאו. לא, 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 גם אם לא קראו מה שכתוב זה לא משנה. זה מעיד על זה שיש פה רגישויות גדולות, שהעסק, שהקרב עוד לא נגמר. הקרב גם לא ייגמר, בוא, בסוף צריך להבין, זה ממשלת אחדות בין שני כוחות שהיו ביבי ואנטי ביבי עד הסוף, ופתאום איכשהו אחד חצה את הרובריקון, זה יפה, אבל ייקח קצת זמן, בסדר? לא, אין מה לעשות. בני גנץ ונתניהו שלהם תתארס הכי גדול לעשות סולחה, אבל השאר הם קרישים חזקים. שירית. תראה, זה היה צפוי. הם לא... השנה וחצי האחרונות לא נמחקו בשנייה וחצי נכון. שהם נכנסו פנימה לממשלה הזאת עם הסכמים על גבי הסכמים. אני חייב להגיד לך שבני גנץ הוא יצא מאוד ג'נטלמן בהתבטאויות שלו. מאוד, מאוד עדין, מאוד מחמיא לו אפילו. הוא משחק את המשחק יפה. לגמרי. פתאום באה מירי רגב, בום, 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 לא מתאים, לא, לא, מה? אני חייבת להגיד מבחינה עיתונאית, הסתכלתי על הציטוטים שנלקחו החוצה, ומה שהיא כתבה בפנים, זה אפילו לא קשור, כאילו זה בדיוק מה שהם עשו לרב רפי פרץ, עם התמונה שלו המושחרת, עם הציטוטים שהוצאו מהקשרם אחרי 7 שעות ראיון. לא, יותר מחמיאה מהתמונה של הרב רפי פרץ. ועכשיו פה הם נתנו לה תמונה יפה, אבל ציטוטים שהוצאו מהקשרם לחלוטין. יש פה שערה, נראה לי, יותר מדי גדולה על דברים לא כל כך דרמטיים. בקיצור, מה זאת אומרת, מלבים פה את האש. התקשורת מלבה את האש. הלם. הלם מוחלט. לא, יש מצב שלא, פשוט התקשורת לא אוהבת את הממשלה הזאת, וכל הזמן רוצה להדליק את שני הצדדים. בבקשה, ישראל. תראה, מתן היא אומרת שאנחנו בהלם, ומתן אומר שעוד לא קראנו את הכתבה. אני רוצה להגיד לך, קראנו את הכתבה. תראו מופתעים. מה זאת אומרת? מירי רגב, לא משנה אם היא שרת התחבורה או שרת התרבות, או שרת החוץ ברוטציה הבאה, היא הכי טובה בלהיות מירי רגב, ועיריית הפתיחה מרשימה בהחלט. תאמין לי שהיא מבסוטית מהכתבה הזאת.
רק היא התחילה, נראה לי קצת מוקדם להיות מירי רגב. אנחנו עוד לא בהתחלה, היא עושה את התפקיד שלה מצוין, מכהנת בתפקיד המירי רגב, זה נראה טוב. ביני, תגיד לי, מה בסוף הימנים הולכים לידיעות אחרונות, ואז הם מתפלים, למה עושים להם כותרות, כמו רפי פרץ, שעשו לו תמונה, כאילו, שהשם ישמור ויציל, עכשיו מירי רגב, מוציאים לה את הדברים מההקשר, או שזה מה שהיא טוענת, כן? שהוציאו את הדברים מההקשרם. אז על מה היא מלינה עכשיו? קודם כל הם מוזמנים אלינו לדמרקר או לארץ, גם למקור ראשון. ברור, שם יתנו להם, כן, יחס ראוי, כן. יתנו להם יחס הוגן, אל תגזים. איך הם לא יהיו בהלם. דבר שני, מה שרציתי להגיד, אם באמת לא קרה שום דבר, והכל הוא שערה בקוסטי, אז למה ראש הממשלה נתניהו צלצל הערב למירי רגב ונזף בה? אם זה באמת כלום, אולי צריך לנזוף בה. לא, כי השותף שלו את המשחק. כי השותף שלו ציפה. אם בני גנץ, תראה, כולם פה בספינים אחד על השני, אתה קראת את הכתבה באמת מתחילת ההצפה? לא, גם אתה לא, היא לא פורסמה. אבל זה לא משנה בשביל להציג שריפה. אז הוא רגיש, אז נכון, נתניהו צריך להרגיע את הרוחות, זה גם בסדר, זה גיוני. אגב, תקשיבו, מה הקטע? זה חלק במשחק. הקטע הוא שבעוד כל רגע נדלקת פה שריפה חדשה, סקר היום של 103 FM. אפשר לראות בבקשה את הסקר, שנותן פה נתונים די מדהימים. דווקא מחזק את הליכוד, הסקר היה חיסק את של גנץ הליכוד? גנץ הימין, נתניהו עם 41 מנדטים, כן? גוש הימין עם 67 מנדטים, בלי ליברמן. אנחנו לא בגוש, אנחנו כבר לא סופרים את ליברמן. יפה, שבאמת אנחנו סופרים עדיין. ינון, זה לא מה שמעניין שם. מה שמעניין זה שמרץ עומדים על 6 מנדטים והעבודה נמחקת. זה בעיניי מה שמעניין בכלל בסקר הזה. לא, מה שמעניין זה שהגוש על 67 מנדטים, ושנתניהו 41 מנדטים, וגנץ מתרסק ל-12 מנדטים, ויאיר לפיד עולה ל-14 מנדטים. ומה שאני רוצה להגיד בשורה התחתונה, שאני לא רואה איך זה יכול להסתדר עם כאלה סקרים לגוש הימין וממשלה כזאת על קוצים. נראה לפחות, לי. לפחות עד צאת המשבר הכלכלי, עדיף שתהיה ממשלת אחדות. זה לא משנה, נתניהו בעצם יכול לראות בסקר הזה איזושהי אסטרטגיה יציאה. ברגע שלא טוב לו, השותפים שלו מאוד חלשים, לא יש אחלה קואליציה מצפה באופק, אז בכל רגע לא, שלא טוב, הוא יכול לצאת החוצה ולהמשיך. ועדיין אני רוצה להזכיר לכם שבשלוש מערכות בחירות נתניהו לא הצליח במאני טיים להפקיע. זה גם נכון. אז גם צריך לזכור את הדבר לא להתבשם. אגב, יש גם שמועות ש-50% מהמשיבים בסקר אמרו שלא בא להם סבב נוסף של בחירות. לאף אחד לא פורסם הנתון הזה. כן, אגב, אנחנו מתייחסים לסקר הזה כאילו אנחנו אחרי, הממשלה עוד לא התחילה אפילו. מדהים שהיה שם 42%, לא יודע אם זה רשום שם למטה, 42% חושבים שתפרו לנתניהו את התיקים. זה דבר מדהים, 42% מהציבור. זה היום ונורא. זה לא, לדעתי זה קו ישיר של המשך משבר האמון. זה אותם סקרים עוד מסוף 2019. אוקיי, זה מעביר אותנו לאייטם הבא, בדיוק נמשיך לדבר על זה באייטם הבא. בבקשה. קונטרול, אלט, דליט, כן. ראש הממשלה בנימין נתניהו פנה למחלקה לחקירות שוטרים, בדרישה לפתוח בחקירה בעקבות המסר שהעבירו חוקרים בכירים במשטרה, לפיו אם נתניהו ימשיך את הקו התוקפני כלפיהם, הם יפסיקו לעשות לו הנחות. במכתב שהעביר פרקליטו של נתניהו יוסי כהן למחש נכתב, מדובר באיום מפורש שנועד ליצור הרתעה מפני ביקורת בכלל, ולהשתיק את דברי הביקורת של ראש הממשלה נגד קלקולים במשטרה בפרט. איום זה שוגר בפומבי, באופן העולם עבריינים, ולא אנשי משטרה. אוקיי, אז דיברנו על זה שהציבור, כמעט חצי מהציבור, חושב שתפרו פה תיק לנתניהו, וראש הממשלה, במשטרה נתנו איזה כמה משפטים לחדשות 12, ראש הממשלה לוקח את זה על הראש של המשטרה ויורד עליהם כסח, וזה חלק מהמשחק הזה. זאת אומרת, ראש הממשלה פה הולך כל הדרך לתוך המאבק הזה, עכשיו זה ממשיך עם המשטרה, שיכול להיות שמדברים על עוד חקירה, כן? לא שזה בהכרח יגרור, אני חושב שהשמאל כבר צריך להתייאש מהחקירות האלה. תביאו עוד חקירה, זה יעלה ל-70, תביאו עוד חקירה, יעלה ל-75, שירית. תראה, ההתנגשות עם מערכת המשפט משרתת עכשיו את נתניהו, וגם עם המשטרה, זה עושה לו טוב, כי הוא מנסה להוכיח את חפותו, ועל הדרך הוא מקריב כמה ראשים. אי אפשר להגיד שבמשטרה לא עושים לו את החיים קלים, כלומר הציטוטים האלה שהם נתנו לערוץ 2, והרמז הזה על עוד תיק שיכול להתבשל, או אם יהיו פה עוד כמה איומים לכיוונם, זה נראה רע. זה לא שבאמת איימו שם, זה לא שהיה מדובר שם באיום. אבל כמו שאמרתי, זה קמפיין. נראה לי שהוא קצת בובק איזה קמפיין. יש קמפיין, נכון, וזה עובד לו טוב, למה לא? תשמע, אני חושב, הזכרת קודם סקרים, אין הרי באמת התמודדות של נתניהו מול גנץ, או נתניהו מול מרץ, או נתניהו מול בנט. זה נתניהו מול רשויות אכיפת החוק, נגד בגץ, נגד המשטרה. ואני אומר לנתניהו, תשמע, מצבך טוב, סתום את הפה, אל תתחיל. לא, הוא ממשיך. לא, כי מכתב כזה שמאיימים עליי ובמשטרה,
כרגע אתה לא צריך את זה, אני חושב. יש עוד זמן. לא יודע, אני חייב להגיד לך שלתת עצות לנתניהו בענייני קמפיינים, יש לך הרבה אומץ וביטחון עצמי. זה יפה. בוגר קמפיין של יהדות התורה. זקוק לנו. לא, אני רק חושב על העיתוי. אני חושב שהתנגשות כזאת היא מצוינת. כרגע העיתוי לא נראה לי טוב. זה נתניהו נגד הדיפ סטייט. זה לא רק התחלנו עם זה? החוק, וזה לא המשפט, וזה מה שקורה. מה זאת אומרת? התחלנו, אנחנו נשמור. האמת זה כבר 25 שנה ככה, כן? זה רבע מאה של חקירות. לא, אם זה היה 25 שנה ככה, אולי משהו היה זז בזמן הזה. כי הבעיה נקי. כי הבעיה נקי. כי הבעיה נקי. 19 בדיקות משטרתיות. רק בתורו. רק בתורו הוא צועק. לא, תהיה רגוע, אבל רק נזכור. רק שנזכור שהיו 19 בדיקות משטרתיות. יאללה, מתן, תדבר. בקיצור, אני קיבלתי היום את המכתב של עורך דין יוסי כהן, ושימו לב לציטוט, נקבל אותו בכבוד, אך כמו בחקירות הקודמות שלו, לא נעשה לו הנחות. איפה אתם רואים פה איום? למען השם. זה דבר ראשון. דבר שני, אם אנחנו מדברים פה על 25 שנה, אני רק רוצה להזכיר לכם שב-25 שנה האלה היה גם את ליברמן, שבבית המשפט השלום הוא זוכה פה אחד. היועץ המשפטי לממשלה לא קיבל את עמדתו של משה לדור ושל אביה א', ולא הגיש נגדו, ולא הגיש עירור. לכן, והיה לנו גם את אולמרט, אז כל הדיבורים האלה על הדיפ שטייטל ועל דיפ סטייט, תסלחו לי, נשמע לי קצת תירוץ עלוב. אבל אתה לא יכול להתעלם גם מצד שני, שאתה יודע, שורת המתלוננים על תפירת תיקים של המערכת, שהיא מתחילה ממנדלבליט והשופט שלי טימן, זאת אומרת, זה לא שרק נתניהו פה יום אחד בא ומביא איזשהו סיפור שלא סופר. מנדלבליט נקודתית דיבר על איזשהו כסח שהיה לו עם ויינשטיין. אני חושב שאתם מוצאים את זה מאוד מאוד בהקשר. התחלנו עכשיו, מה זה לא אותו דבר? מה? לא, כל זה נקודתי, רק זה עוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה, ואז אנחנו משקמלים איזשהו קו ארוך. לא, אין שום נקודה. בוא דבר אחי, דבר עובדות. איזה עוד נקודות? העובדות הן ש42% מהציבור חושבים ש... מה? 41 זה נקודתי, זה לא 42, רגע, זה חושב. 41% מהציבור חושבים שתפרו פה תיק. תסביר את זה אתה. תסביר את זה אתה. אחרי קמפיין כזה, לרסק את כל מערכות המשפט, תגידו, אתם חושבים שזה יהיה טוב? רגע, מתן. טוב, נו, סליחה. בכל זאת. דברנו. תן לי לקרוא את החבל סביב צווארי. אני לא מבין, אתם לא רוצים שיהיה פה משטרה, אתם לא רוצים שתהיה פה פרקליטות, אתם רוצים לחיות במצב... אנחנו רוצים שתהיה פה משטרה שמתפקדת כמו שצריך. ראית על משטרת קריית מלאכי למשל? כן, ראיתי. אז מה זה, אני לא רוצה משטרה? אני רוצה משטרה טובה. אני לא מבין, אחרי שמנהלים פה קמפיין שלם שבו משחירים את פניהם של השוטרים ושל הפרקליטות, אז מה? סופרייז ש41% אומרים, אנחנו לא מאמינים מהם, ערב ערב. בג"ץ פרסם הערב את הטיעונים להחלטתו לא לפסול את הטלת הרכבת הממשלה על בנימין נתניהו. שופט בית המשפט העליון מני מזוז מתח ביקורת על מתן האפשרות לנתניהו להקים את ממשלת האחדות חרף כתבי האישום נגדו. הקמת ממשלה על ידי נאשם בפלילים, כתב מזוז, היא משבר חברתי וכשל מוסרי של החברה והמערכת הפוליטית בישראל. עכשיו תראו, זה נראה כאילו שופטי בגץ פה אכלו צפרדיה. מה זה צפרדיה? כמו, יש באחד, חלק מהפרשנים אומרים שהצפרדיה, בקת הצפרדיה במצרים, זה הייתה צפרדיה ענקית, כן? בגלל זה ביחיד. נראה לי שמזוז אכל כזאת צפרדיה שהם אישרו את הכהונה של ראש הממשלה, אבל הוא כותב כשל מוסרי. כן. זה אומר ששלוש מערכות בחירות פה אנחנו נכשלים מוסרית בכלל, לא? תן לי לתת לך את הפריים הנכון. בכיר במפלגת בגץ טוען שמדובר פה בכשל מוסרי. זה פשוט שהאוריה, זה שופט. שופט לא יכול לדבר בצורה הזאת, וגם איזה כשל... כשל מוסרי, שופט לא צריך לקבוע כשל מוסרי. למה הוא לא יכול לדבר בצורה כזאת? יש... כי הוא שופט. וצדק, צדק, תרדוף, זה הלכת על פי החוק. ופה הוא טוען שמי שנכשל מוסרית זה החברה. ושופט לא יכול להגיד דבר כזה. זה קמפיין... אבל מצטער, סליחה, אם הוא אומר את דעתו, אני חושב שזה כשל מוסרי, אבל מבחינה חוקית, אני שופט לפי החוק, מותר לו להתמודד זה, אז כאילו, אז הוא יכול להגיד את דעתו. לא, אבל מקובל. אתה אומר, אבל אוקיי. שופטים בדימוס יכולים להתבטא ככה, לא בן אדם שעוסק בכאלה תיקים. גם ככה אנחנו סובלים מכך שבית המשפט העליון ובגץ זה אותם שופטים. גם ככה אנחנו סובלים שבוועדת הבחירת שופטים משפטת את כולם. זה פוליטי. מפלגת בגץ. תרשו לי להוסיף משהו קטן. בשום מדינה בעולם זה לא היה עובד. משהו קטן שאתם שוכחים לצטט. צריך לצטט את כל הציטוט של מני מזוז. ואולם, בית המשפט אינו יכול להחליף את תפקיד הציבור והמערכת הפוליטית אל מול מציאות כזאת.
אז עכשיו אני חושב שאתם יכולים לקחת צעד אחורה ולהגיד... לא, באמת אוקיי. מרגש, לא, ב-2020 שופט כותב שבית המשפט לא יכול להחליף את הציבור, לא מובן מאליו. אחי, אתה לא... אני ממש מתרגש מזה. אחי, אתה יכול... הוא כותב שם שהוא לא יכול להחליף את הציבור. אבל אתה מדבר בלי עובדות, אחי, זה פייק ניוז, מה שאתה עושה פה. זה לא משנה, השופטים משחקים לתוך... אני רוצה להגיד לך גם... אחי, אני מתרסק. לא, הוא רק נדע מזה שאתה עושה מזה כותרת. ממה שצריך להיות מובן מאליו. לא, לא, סליחה, עם כל הכבוד, במשפט חוקתי מותר לשופט לבוא ולהגיד, כל הכבוד יש ערכים חוקתיים ושאני רוצה להתייחס אליהם. לא, אבל שופט לא מביא עמדה מוסרית. הרי אמרו את זה, אמרה את זה גם הנשיאה במשפט הראשון, שהיא דיברה, לא זוכרת אפילו על איזה משפט זה היה, היא אמרה שהיא לא מדברת על זה, בית המשפט הוא לא מקום שמביע עמדות מוסריות. זה מה שהוא אומר, אני לא יכול להחליט. למה הוא מדבר על קשר מוסרי? זה לא המקום שלו. אפשר להגיד גם את האמת, גם אם מותר לו להביע עמדה מוסרית, יש לי בעיה עם העמדה הזאת. לנתניהו אסור לי להגיד, למזוז מותר להגיד? לא, חד משמעית לא. יש פה משהו אחד משמח, שהשער בידיעות אחרונות שמור עדיין למירי רגב, והכותרת הזאת של מני מזוז, אנחנו לא רואים את זה בשער העיתון. דבר שני, אני אומר לך שהסקר של 41 או 42 הוא עוד לפני הפרסום הזה. זה פשוט הזוי. איזה קשר מוסרי. אתה אומר, אחרי מזוז, מזוז נותן עוד את זה מנדט שניים. איזה שאלה, ודאי. אגב, התגובה של הליכוד, אני לא אקרא לכם את כולה, אבל היא מסתיימת בזה שהם אומרים, מצייצים, בדמוקרטיה האזרחים מצביעים בקלפי ובוחרים את ראש הממשלה. מי שרוצה להחליף את ראש הממשלה יכול בוודאי להתמודד בבחירות ולתת לאזרחים להחליט בעצמם. נכון, אגב, כשל מוסרי, אם אתה חושב שנתניהו כשל מוסרית, אל תצביע לו. אם כל עוד בינם הוא לא עבר על החוק, והוא לא עבר עדיין על החוק, לא נקבע, הוא צריך קשה לי, כמוך וכמוני. ולא סתם, ההחלטה הזאת של חברי הכנסת, כן, שקבעו שראש ממשלה יכול לכהן עם כתב אישום, היא לא כלאחר יד, ישבו על זה חברי כנסת, ובשיקול דעת החליטו שזה יהיה החוק, שעל פיו שופטי בג"ץ שלא אוהבים את זה צריכים להחליט. נכון. חד משמעית. נכון. תקשיב, בסוף הם משחקים השופטים לידיים של נתניהו. נתניהו מתחיל בקמפיין עליהם תוך כדי המשפט, והם איכשהו נותנים לו כאילו את זה על מגש של כסף. כאילו, אני לא יודעת מי הקמפיינרים שלהם שם בבית המשפט העליון, אבל הם עושים לו את הדרך קלה מאוד להשקיע. בהחלט. אוקיי, רבותיי, עוד מישהו לפני שיוצאים לפרסומות? לא. אז יוצאים לפרסומות, בבקשה. הלאה, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, שמעון ריקלין מצייץ, תצייץ נקודותיים, צריך להחליף את העם. טוב, זו בדיחה שרק מי שבטוויטר מבין אותה. שירי צחקה למשל, כי היא בטוויטר, אבל אנחנו בינתיים נמשיך עם שאר ענייני היום. לא. אף פעם לא ראית יהודי חונה על מדרכה, זה רק אנשים מהבזורה. אף פעם, נגיד אתה בא לתל אביב, אף אחד אף פעם לא חונה על מדרכה. התושבים שלי לא מתנהגים ככה. התושבים שלך לא מתנהגים ככה. אתה יודע מה הבעיה, פיני? עכשיו אני מבין מה קרה שם. הגישה והיחס, הגזעני והמזלזל שלך כלפי אנשים כי הם בדואים, זה שורש העניין. אני מניח שאתה הערת לו לא בצורה מנומסת, אלא הערת לו בצורה גזענית, כי אתה גזען. תראה איך אתה מדבר על אנשים. האנשים שלי לא מתנהגים ככה. אנשים מהפזורה מתנהגים ככה. כולם בעומר קדושים. אף אחד בעומר לא מתנהג ככה. זה גועל נפש. פשוט גועל נפש. רק בדואים חונים על מדרכות. בדואים באים לדור, חונים על מדרכות. כל היהודים חונים תמיד בכחול לבן. פשוט גועל נפש. טוב, חיים לוינסון צועק על פיני בדה שראש מועצה מקומית עומר. סיפור שהיה כך, פיני בדה שהעיר אתמול לבדואי שחנה על המדרכה, והבדואי הזה ירק עליו בפנים איזה 3 פעמים, הלך, חזר, איים עליו מכות, ירק לו לתוך הפנים 3 פעמים, והוא התראיין הבוקר בקשת, וזה מה שצעק לו חיים לוינסון. בבקשה. בודק בכל מילה, אני לא יודע מה אתם רוצים, אף אחד מכם לא חלה על מדרכה? תרימו את היד מי שלא חלה על מדרכה. ואם היו מהירים לי הייתי יורקת על מישהו 3 פעמים, הוא באמת, מה זה היפה נפש הזה להגיד שזה לא בסדר? סליחה, שירי, רגע. זה גזענות. סליחה, שירי. לך לדרום, תראה איך הבדואים מתנהגים שם, בסוף הם... אתה רואה את המחנות אימונים של צה"ל, הם גונבים ציוד, אי אפשר לראות עליהם, כל הבדואים גונבים ציוד, כל הבדואים בדרום. לא, אז שירית, אז תדייקי, לא, סליחה, אז תדייקי. אח שלנו, אז תדייקי. הכל טוב, אחלה בדיחה. תדייקי, תגידי. לא שמעתי, מה הייתה הבדיחה? שאלים כל הבדואים. 41, 41%. דווקא בדיחה טובה. אחלה, לא, אמרתי לא. תעשו באסר לפני שאני אגיב על הדברים פה. בקיצור, לא, שירית, אז תדייקי, תגידי, יש בעיה, צריך לטפל, כמו שיש הרבה בעיות במיעוטים, כמו שיש בעיות עם חרדים למשל עם הקורונה. אז אני אגיד לך בדיוק את הסיפור. תודה, תודה, מתן, תודה, הבנתי, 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 לוינסון צודק, הבנתי, מתן, דוב לוינסון צודק. קודם כל, זה בדיוק הסיפור של אליטת השמאל של היום, יושב לו מצוחצח עם השקט כחול, וצועק על חנייה עם היד ככה, ואני אגיד לך בדיוק.
פיני בזה שכבר שרפו לו פעם אחת מטוס, כזה פייפר. מכוניות. ומכוניות, ושסובל אלימות קשה מאוד. כל מה שהוא מנסה לעשות זה לשמור על עומר מפני אנשים מאוד מסוכנים, שכמו דאש, ואני אוהב בדואים, אני מכיר את בדואים בדרום, המון המון שבטים והמון אנשים. החבר הכי טוב שלי עובד, נו יאללה. סליחה. יש שם טנדרים שאתם מסתובבים עם M16 ביד, ברכב, יורים באוויר, וזאת סכנת נפשות. והנגב הזה נכבש על דת תנועה אסלאמית, ואנשים מצוחצחים עם ז'קטים. תודה, ואני אגיד לך יותר מזה, בעיניי זה שיא הצביעות, זה שיא הצביעות ושיא ההתנסות ושיא הניתוק, כן, התל אביבי המנותק, המתנכר לתושבי הדרום. שמה שקורה בדרום, היום גלעד שרון אמר לי היום גלעד שרון אמר לי ברדיו, וכתב בעיתון, אין עסק שלום שלם פרוטקשן בבאר שבע, אין תחנה סלולרית, אנטנה שלא משלמת פרוטקשן. ובדואי שיורק לו בפרצוף שלוש פעמים, אז הוא אומר לו, אתה גזען? איך הוא הגיע לזה שהוא גזען? מה זה הדבר הזה, ישראל מאיר? אני רוצה להגיד משהו. אף אחד מאיתנו לא יודע מה היה שם על שפת המדרכה, אם הוא חנה או לא חנה. חנה, על זה אין מחלוק. לא מעניין אותי. רגע, אני רוצה להגיד משהו. לא מעניין אותי מה היה שם. מה היה באולפן ראינו. כולנו ראינו. והגעתי לפטריוטים, אמרו לי, תשמע, פה צריך לצעוק. אני מנסה להתלמד. מה שהיה שם באולפן פשוט דוחה אותי. יש שם ראש מועצה ואיזשהו עיתונאי, מישהו יכול לעשות חישוב מה פער הגילאים ביניהם, צורח עליו כמו, לא עם יד אחת, עם שתי הידיים, אתה גזען, והוא גזען, טועה. גזען. אגב, לא אומרים גזען, אומרים גזען. קודם okay. כל שיגיד נכון. okay. לא, זה כאות הזדהות עם הבדואים. אוקיי. okay. אבל אילו לוינסון היה רוצה לבקר, אבל בצורה נורמלית, וקודם כל גם צריך להרגיש קצת לחוש חמלה, באמת עם אותו ראש מועצה. בן אדם יורקים לו בפרצוף, והוא צועק עליו את הגזען. וזו הנקודה היחידה שלו. לא, והוא אומר, אני מניח שאתה הערת לו לא יפה. אני מניח שאתה הערת בגזענות. אינון, תגיד לי, אתה הרי לא אוהב שמדברים בהכללה על המתנחלים ועל הימנים ועל הדתיים הלאומיים, ובצדק. אז למה להזזל פה אתם מוכנים? תגיד לי, כי אתה לא מכיר במציאות. כי אני מסביר לך מה קורה בדרום. אני מסביר לך מה קורה בדרום. אתה רוצה לחיות בלאללנד, תחיה בלאללנד. אבל בסוף יש שם אנשים שנוסעים בכבישים, שיש להם עסקים, שיש להם שדות, שיש להם דברים, והם סובלים מטרור. אתה מבין את זה? אתם שמים את חיים דוב לוינסון, אתם אומרים, הוא גר בזה, הוא גר בדרום תל אביב, הוא לא גר בצפון תל אביב, אתם אומרים, השמאלני המיופף, זה לא קשור אחד לשני. אבל לא, אתה רוצה שיחלילו, כי אני למשל שלי... לא, לא תראי, בכן ולא. זה שאת... חבר הכנסת יברקן, זה נורא פשוט, בעיניי. זה סגן השר, בשבילך. סגן השר. זה כשאת... חבר הכנסת זה לא פחיתות כבוד. ממש לא, אבל זה מה שאתם עושים. לא, אתה זה שאמרת ששר זה ממש לא תפקיד חשוב לך, אז אתה כן אותי על זה, ובמיוחד, רק כדי להנמיך אותי, זה גם לא סבבה. אני רק אגיד לך, כי הצגתי אותך בתור סגן השר. אוקיי, גדי יברקן היה בראיון בוויינט, כפי שראיתם. והמראיינת אלכסנדרה קרא לו חבר הכנסת, והוא תיקן אותה סגן השר. והרשת חגגה וסערה, וסיסו ושמחו, וססון ושמחה ויקר, וכולם באו בטענות, איך גדי יברקן הוא פתאום רודף פוליטי. יש לנו את הציוץ של שלזינגר על הדבר הזה? יש לנו. מדהים באיזו מהירות עבר גדי יברקן כחול לבן, נציג העדה האתיופי המקסים, המרגש שנשק את רגליימו בכנסת, לגדי יברקן הליכוד, המתנשא רודף הכבוד. איזה יופי. לא יודע, כאילו, בסדר, אז הוא ביקש ממנה שתקרא לו סגן השר. כן. כאילו, מה קרה? הוא סגן שר, מה, אסור לו? יש גם הרבה, אגב, מטרענים שאוהבים שקוראים להם דוקטור, דוקטור כזה, דוקטור אחר, אז מה? גם חברת הכנסת מירי רגב, נכון? גם את זה אנחנו מכירים. אנשים אוהבים את התואר שלהם. מה, הבן אדם הזה, גם אגב, באמת, חטף המון ביקורת בתקופה האחרונה, זכותו. מה קרה? Welcome to ליכוד. זו קבלת הפנים. אם עד עכשיו לא היה ברור לך שעברת לשם, הנה עוד יום, אנחנו רוצים להזכיר לך, הגעת למפלגה. אגב, אני לא חושב שאלכסנדרה היא מראיינת רע או... לא. אני גם לא דיברתי עליה. לא דיברתי עליה, דיברתי על מה שעשו, מה שהתקשורת עשתה מזה. הסערה שזה יצר זה הזוי, וזה באמת קבלת פנים לליכוד. זה פשוט מדהים כל פעם מחדש. אתה רואה את השרים של הליכוד חוטפים רק בגלל השייכות המפלגתית שלהם. אני רואה עכשיו מה שעושים לדודי אמסלם, קוראים לו שר הג'ובים, בגלל שהוא שומו שמיים הולך להיות אחרי החברות הממשלתיות. קרין אלהרר אמרה בכנסת, בדיון בכנסת, מה זה הבית זונות הזה? מישהו שמע על זה? מישהו דיבר על זה? מישהו עשה מזה איזושהי שערה? עכשיו תחשבו, נעשה משחק. בואו נחשב שמירי רגב הייתה אומרת את זה, או דודי אמסלם היה אומר את זה. מה זה הבית זונות הזה? בבקשה, תגיד לי שאני לא צודק. די, זולגות פה, אתם כל כך מסכנים. יאללה כבר, אתם 40 שנה בשלטון. מה הקשר? איך זה קשור? תקנו.
תתקנו מה? מה תתקנו מה? את הצביעות? איזה צביעות? מה אתה רוצה? אני לא חושב שזה שווה אייטם בכלל הדבר הזה, כי זה כל כך מגוחך. אני באמת חושב שזה מגוחך, ואני באמת חושב שלא צריך לבקר אותו על זה. יש הרבה דברים לבקר את חבר הכנסת יברקן על הפליק. תודה. יפה מאוד. בואו נחתוך את זה פה, יאללה. הבר נפתח. כן, בבקשה, תמשיך. תעלה המשואה. בקיצור, לא... מותר לפתוח ברים הערב, כן. נכון, לי יש בית קפה אגב, לא זה. בכל מקרה, מה שאני מנסה לבוא ולהגיד, יש כל כך הרבה למה לבקר אותו על הפליק פלק, על המעברים, אז על איזה זה שהוא אמר שאני רוצה שיקרו לו סגן שר, לא יודע מה אתם רוצים, לי, אין לי. יש הזמן, יש הזמן. אני חושב, 40 שנה בשלטון, כי נבחרי ציבור מתחלפים על ידי העם, אבל תקשורת, אקדמיה ומשפט לוקח הרבה יותר שנים ויותר דורות. מה זה לוקח? זה דורות. דורות לוקח. הוא רוצה, אתם בשלטון, זה הקלישה הכי גדולה. אתם בשלטון. תחשבו שאתם בשלטון. אני רוצה להגיד משהו לסגן השר גדי יברקן. הרבה אנשים מבקשים כבוד, ואין לך מושג איך הם נותנים כבוד. אני ראיתי איך אתה מכבד את אמא שלך, זה בסדר גמור שאתה מתעקש שיקראו לך סגן השר. שכוח פעם שנייה. אתה פעם שנייה, מה זה? שאל אותי מאה פעמים, אז את יודעת אנגלית, והתחיל לדבר איתי. זה משהו יש? כן, ואז הוא גם שאל אותי פעמיים אם... רגע, רגע, אז בסוף יש לך תואר שני אבל? כאילו, לא יודע שזה הסולם שכאילו צריך לעבור. בשביל דוקטורט צריך תואר שני? כן, אז הוא שאל אותי, אז יש לך תואר שני? טוב, זאת דוקטורנטית שהגיעה בארצות הברית עכשיו, דוברת איזה 4 שפות, כמובן אנגלית, והיא באה, היא מספרת, היא גילתה איזה פוסט, אז הזמינו אותה לתוכנית של פאולה וליאון, שהיא מספרת איזה 10 מקרים שהיא באה, רצתה לזכור דירה בתל אביב, ובכל המקומות זה לא הסתדר עם כל מיני הערות גזעניות, כלומר, את יודעת אנגלית, את זה, כאילו, מתפלאים עליה, כל מיני דברים כאלה. זאת הייתה התחושה שלה. עכשיו היא אומרת, אני לא באתי להתבחן בזה, אבל זה המצב, זה מה ש... זה מה שקרה. בעיר הסובלנית והפלורליסטית תל אביב? לא יכול להיות הדבר הזה. זה היה בצפון או בדרום? פוליטיקת זהויות. זה היה בצפון תל אביב או בדרום תל אביב? זה בטוח לא קרה בירושלים, כי בירושלים היו מזכירים לבית והכל היה טוב והכל בסדר. בוא, בוא, יש גם שכונות בירושלים. כן, רום. אתה יודע. אצל ה... במאה שערים. השד העתי כנראה לא מת, למרות שאנחנו מנסים להגיד את זה כל הזמן, אתה מסכים איתי כי אתה מריץ כזה קמפיין בטוויטר, אבל... זה מדהים אותי כל פעם מחדש, זה עדיין קורה, זה מדהים אנשים שמזרחים עושים משהו עם החיים שלהם, חוץ מלהיות בעלי בסטות בשוק. ובעזרת השם נעבור גם את זה, אתם יודעים, לא יודעת, לוקח פה 20 שנה, 40 שנה. אני אגיד לכם, אני לא עוזב את העניין הזה, אני לא עוזב את העניין הזה, כי אני צייצתי השבוע על זה שהליכוד הוא 30% מהציבור, כן, מבחינת מנדטים. בכל התאגיד יש אחד, הראל סגל, שהוא ביביסט ליכודניק. אז אמרו לי, לא, גם קלמן וזאב קו, אוקיי, שלושה. שלושה בפרונט, כן? שלושה. אז אמרו לי, מה אתה מדבר? תקשורת זה לא קשור למה אתה מצביע, זה עבודה מקצועית. עכשיו, אני לא מבין דבר אחד נורא פשוט. אם לא חשוב עיתונאי למה אתה מצביע, ולא חשוב מה העדה שלך, אם אתה מזרחי או זה, ולא חשוב אם אתה ימני או שמאלני, ולא חשוב מאיזה זה. למה חשוב המגדר שלך? למה חשוב המין שלך אם אתה אישה או גבר? זה כן חשוב. כל עוד ממשיכים לספור ימנים ומזרחיים וכל מיני כאלה בתקשורת, זה אומר שהם לא נמצאים שם מספיק. זה הכל. אבל לא סופרים מספיק. תשימי לב, המהפכה הפמיניסטית, נשים כל הזמן סופרות. כל הזמן סופרות, וזה הכי לגיטימי. והכי מקובל שסופרים, שכל אחד יגיד, אין נשים, כל אחד יצייץ וזה בסדר. אבל אם בא מישהי כזאת לתוכנית, אז יקראו לה בכיינית. יגידו, את בכיינית, מה את מדברת? היא טובה. תהיה עיתונאי טוב, אז תתקדם. מה אתם מספרים לי? כל העיתונאים במקרה הם שמאלנים? לא הבנתי. אז אני אומר לרעות שוקר, אני אומר לרעות שוקר את הדבר הבא, תתבעי. כן, יש חוק איסור אפליה במוצרים, בית המשפט מגן על דברים כאלה, לכי, תתבעי. את הדבר הזה צריך ללכת ולתבוע כדי לחנך אותם, את האנשים האלה. אני מסכים איתו. הנה, הבנת. אני חייב... בפעם ראשונה להתייחס למגזר ממנו אני מגיע. כן. Okay, בררנות לגבי מעבר דירה זה לא משהו שמפתיע אותי, זה קיים במקומות שמוצרים כמגזריים. רק אצל אחרים שבאים בטענות... אתה אומר המגזר החרדי? יכול... המגזר החרדי אנחנו יודעים, אבל מן המפורסמות ששם זה אדרבה ואדרבה. מה שאתה רואה פה, זה פשוט אותו דבר גם במקומות אחרים, רק מתחת לפני השטח. המזל שלה שבסוף היא גם הוכיחה שבאמת יש לה תואר שני, והיא יודעת 4 שפות, כאילו זה הנס שקרה לה, שהיא בסוף לא באמת איזה פרימיטיבית כזאת. אז מה השורה התחתונה? מה אתה רוצה להגיד? אין הבדל. I cannot breathe. You just a grown. You're a tough guy. You're a tough guy, huh? I say you're a tough guy. You're not even resisting the rest, bro. His whole nose is wrong. You don't fall with him? Bro, but why you just sitting there? He ain't doing right now. Put him in the car. How long I gotta hold him down? This is why you don't do drugs, kids.
ain't about drugs, bro. You don't understand it. Y'all don't got to put y'all in this neck, bro. Right. He is human. טוב, זה טירוף מה שקורה באמריקה, דיברנו גזענות, אז פה אנחנו מעוררים שדים, כן, מרבצם. שם, מה שראיתם בתמונות האלה, זה שחור ששוטר ישב לו על, על הצוואר, והוא מת, הוא הרג אותו, והיה עוד אירוע, אין לנו את זה פה עם הצופים הסליחה, שעוד מישהו, גם שחור, שהעיר למישהי בסנטרל פארק בניו יורק, שתשים רצועה לכלב, והיא אמרה לו, אתה תוקף אותי, על זה הוא אמרה לו, אתה תוקף אותי, התקשרה למשטרה ואמרה, בחור שחור אפרו-אמריקן, תוקף אותי כאן ומאיים עליי באלימות או משהו כזה, ראית? כל אמריקה סוערת בעניינים האלה, אז יש לנו עוד ממי ללמוד, אבל שם זה שערוריה גדולה, כן. כן, אגב, לא מזמן גם היה גם סיפור על איזה כמה לבנים בטנדר, שירו גם במישהו שחור שעשה ג'וגינג, חשבו שהוא נכנס ופורץ לבתים. יש המשבר בין שחורים ללבנים, שאגב, התחיל דווקא בתקופה של אובמה, אמריקאים שאני מכיר כאילו מדברים על זה שמשנות ה-60 לא היה כזה דבר, זה מאוד עצוב, זה מאוד מסוכן, כי ארצות הברית היא מדינה מאוד חשובה לא רק לאמריקאים, אלא לכל העולם. וזה מאוד מדהיג. כמה קל לכם ללכת לארצות הברית, להביא דוגמאות משם, לתייג את אובמה, בואו נדבר על האלימות המשטרתית פה שיש כלפי הציבור החרדי, יש כלפי הערבים. בואו, לפני שאנחנו הולכים ומטיפים מוסר לידידתנו הגדולה ביותר, בואו נסתכל קצת על מה שקורה כאן, על האלימות המשטרתית שקורית כאן בישראל. המצב בוא. טוב? קודם כל, עוד לא הרגו פה אף אחד כשישבו לו על הצוואר. אום אל חירן, שירו בשוטר הזה, ושר הביטחון פנים, שר לביטחון פנים. יאללה, בוא נדבר. נהר לעשות. היה ברור לי שאתה אומר, בוא נדבר. אלימות נגד חרדים, אתה עובר לאום אל חירן. אוקיי, בוא נדבר על אום אל חירן. זה משהו כזה, זה לא ישיבה. בוא נע, בכל זאת היה לו גיליון של ישראל היום באוטו. יפה מאוד. והוא היה מורה. לא, אבל אם אתה מדבר במעבר אחד למה שקורה אצלנו פה, הסרטון הזה שאני מודה, לא ראיתי אותו גם בשידור, פשוט ממש לא יכולתי להסתכל על זה, החיים שלנו טוטים. באמת, יש פה אלימות, יש הרבה... בואי אספר לך משהו, דוד שלי הוא ראש ישיבה של הפלג הירושלמי, בסדר? הוא נשרף, אנחנו באה בחברת התקומית, נשרף כמו כל המנהיגים של הפלג, סבבה? כל ההפגנות של הפלג שאני לא מסכים עם בדל על פסיק שהם אומרים, האלימות המשטרתית שמה מחרפנת אותי, הוא מוציאה אותי מדעתי. זה שאתה כאילו ישמאל על השולחן, זה לא אומר שהוא מתחת פה לשבת, מבקש מכל מיני בשם שאתה מדבר שטויות. אתה אל תעשה למשטרת ישראל כזה עוול ודלגיטימציה. יש לנו משטרה, אגב, רכה בהמון דברים, ובהרבה דברים היא מאוד קשה וצריך לבקר אותה. ואני מדבר אותה. שטויות. אבל נו, לבוא הלאה. ולומר, לבוא ולומר שמשטרת ישראל זה כמו שוטרים בארצות הברית, וזה לא אותם בעיות. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. באום אל חירן, שם, בשעות הדמדומים, כן, לקראת הזריחה, בשעות מאוד מסוכנות, שזרקו אבנים, והשוטרים חשו סכנה, זה באו רכב שדולק אחר. מתן יקירי, זה לא מה שאמרתי. וחשבו שהם מגנים על עצמם. שירית, זה לא אותו דבר. המצב שלנו, זה לא אותו דבר, והמצב שלנו רחוק מלהיות מה שראינו עכשיו בארצות הברית, ועדיין אפשר וצריך לתקן את מה שקורה במשטרה. אני חושבת שלאמיר אוחנה יש עבודה רבה לפניו, ואני חושבת שהוא צריך להתרחק מכל המאבקים האלה שנתניהו מייצר סביב המשטרה ומערכת המשפט. הוא צריך ללכת אחורה, להתחיל לטפל בדרום תל אביב ובאלימות שוטרים. אבל אני רוצה משטרה חזקה. אני רוצה משטרה, אני מקבל את מה שמתן אומר. רוצה משטרה חזקה. אני רוצה משטרה חזקה שלא מאפשרת פה אנרכיה. יש תחושה שאתה אומר, המגזר החרדי, המגזר הערבי, המגזר הזה, כל אחד פה, אתה יודע, יוצא אתיופיה, העולים מברית המועצות, לא משנה, כולם, כל אחד מאשימים את המשטרה. בסוף צריך להיות פה מדינה עם חוק וסדר. באמריקה יכול להיות שיש שם בעיה מאוד קשה של אלימות שוטרים, מצד שני מאוד מכבדים שם גם את השוטרים. שוטר אומר לך, אל תצא מהאוטו, אתה לא יוצא מהאוטו ומתחיל להגיד. זה בדיוק העניין של ה-white supremacy, זה בדיוק הנקודה, זה לא, השאלה מי מכבד ומי חשוד, זה בדיוק הנקודה. אוקיי, טוב, רבותיי, נעצור פה, נצא להפסקת פרסומות ונשוב מיד. Indeed. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, וברשותכם היו עוד כמה עניינים על סדר היום, בואו נמשיך. מירי, אני לא רוצה לדבר פה, איך התקדם. לא כדאי, איך התקדם. על ההדלפות שלך. לא כדאי, מירי. בבקשה. לא כדאי, את יודעת שאני יודע. את יודעת שאני יודע איך התקדם, לא כדאי. לא, אתה יודע. לא כדאי. טוב, זה היה מתוך הארכיון בעקבות פרשת דנה וייס ויאיר נתניהו. הוא רמז עליה כל מיני דברים, היא עכשיו טובעת אותו, חדשות 12 טובים אותו, ועכשיו מתחילים לצאת כל הדברים מן העבר. ואז אנחנו שואלים איפה כולם היו עם שטרן, כן? איפה כולם היו
כשאילנה דיין שאלה את בני גנץ האם הוא נשחק על ידי חברת הכנסת השרה עומר ינקלביץ'. איפה היו חדשות 12 כשבקשת בבוקר ניב רסקין עשה דיון איך ינקלביץ' התקדמה? איפה הם היו חדשות 12 כשדפנה ליאל כתבה שצריך לבדוק איך ינקלביץ' התקדמה? איפה הם היו כשבקשת כשארץ נהדרת רמזו את הדברים האלה בחיקוי של עומר ינקלביץ' ואמרו על מה אתה שהיא שואלת למה אתה רומז, למה אתה רומז? תודה, אני סיימתי את הנאום שלי. לפחות באירוע של חבר הכנסת אלעזר שטרן, אני זוכרת שהיו המון ביקורות עליו, על הדרך שבה הוא התבטא. באופן כללי, אני חושבת שהוא... אין לי מילים שלא יוציאו אותי. לא דיברו על שטרן כמו שדיברו על יאיר נתניהו. דיברו עליו בצורה נוראית. כמו שמדברים על יאיר נתניהו. גם יאיר נתניהו לוקח את זה לקצן, הוא באמת. הוא מתבטא כמו חבר הכנסת שטרן, הוא הולך... זה לא אותו קצה. הרבה יותר רחוק, ואומר את זה שחור על גבי לבן, לא מתבטא דקה וחצי במליאה, ואז אתה צריך כל פעם לחזור ולרפרש את הקטע. תראי, לא שאני מצדיק את מה שהוא עשה, אני חושב שהוא... אל תצדיק, תביא את העניין. לא, לא, אני לא מצדיק את מה שהוא עשה, אני לא מצדיק, וכנפגע, אני אומר, בעבר, אני אומר, אל תרדו מתחת לחגורה. אל תרדו מתחת לחגורה, זה מכוער, וזה לא לעניין. אבל בוא, כאילו, מה זה כל הדבר הזה? אתם בעצמכם עושים את זה כל הזמן. אתם בעצמכם עושים את זה, אז על מה אתם עכשיו טובים? אני אגיד לכם משהו, אתם מצחיקים אותי. אני מתייחס ברצינות ליאיר נתניהו, אני לא מזלזל בו. אתה יודע למה אני לא מזלזל בו? כי אני אומר את הדבר הבא. אני חושב שאם יאיר נתניהו אמר את הדברים האלה, שיעמוד מאחורים, שילך לבית המשפט ויוכיח ויעדוף את התביעה. כן, זהו, אני מכבד את יאיר נתניהו. אני אומר שהילד הזה יודע, סליחה, לא הילד, אני יודע שהוא... הילד קקע כמו שקראתה, חס וחלילה, אני לא קשור לזה, לכאורה, בלה בלה, אני לא קשור לזה, אני לא מכנה אותו בדברים האלה, אני אומר אני אומר, אם הוא היה מספיק אמיץ לצייץ את זה, בבקשה, שיעמוד מאחורי המילים האלה. שנייה, ישראל מאיר, כן. אני רוצה להגיד משהו ליאיר נתניהו, ואני צריך אומץ בשביל להגיד משהו ליאיר נתניהו, אבל יש לי השראה מהגדולים שיושבים לידי. תשמע, אני בצד שלך, אני חושב שגם יש לך סיבות מאוד מאוד טובות לכעוס, אבל אם הצלחת לעורר בי לכמה שניות אמפתיה לדנה וייס, יש פה בעיה. אני חושב, כאילו, אל תכתוב ככה נגד אברמוביץ', בוא נגיד. אני בצד לך, אל תעשה. אני הסתבכתי עם טיפים למשפחת נתניהו. לא, יפה. אני אומר שזה בסדר. אני אומר לך, כאילו, זה פשוט לא טוב, זה לא טוב. אני ניסחת את זה מאוד יפה, אגב. אני יכול להבין מה אתה אומר. אבל כל השרשרת דוגמאות שהייתה פה לפני כן מראה שיש פה כן צביעות. ויש פה כאילו רגישות יתר כלפי יאיר נתניהו. חטף על הראש על הכל הזה. לא, זה שיח צבוע. זה שיח צבוע. כל יש הבדל. לא, שירי, שירי. לא, לא. אבל סליחה. אתם כל הזמן מנסים לפתור את הימין מאחריות. אתם לא מכבדים. אתה לא מכבד את מצביעי הימין. אתה יודע למה אתה לא מכבד אותם? ינון, אתה יודע למה אתה לא מכבד אותם? כי אם אתה מכבד אותם, אז אתה לא מסתכל עליהם כאיזה הספסוף שלא יכול לעמוד מאחורי המילים שלו. אתה לא תעשה פה איפה ואיפה. אני לא עושה איפה ואיפה. נפש מה שאלה עשה. גול נפש. שליחה, אני מגנה את מה שיאיר נתניהו עשה, ואני אומר, אל תרד מתחת לחגורה. אבל אני אומר, אתם לא תעשו את זה ותרדו מתחת לחגורה. יום-יום, תרדו מתחת לחגורה, ויש אין סוף דוגמרות. אני רק נתתי את חלקן, ואז כשיאיר נתניהו עושה את זה לדנה וייס, אז אתם תקפאו אותו. יש אין סוף דוגמאות מימין ומשמאל, תפסיקו להביא כל פעם דוגמאות כדי להלבין את השרץ. זה נראה רע. שרץ, אני מתכוונת לדברים שנאמרים. הלקוחות, כל מי שנכנס למתחם של החמנייה אמור עם מסכה, אנחנו מוודאים את זה, מי ששכח או מישהו לא הביא, אז אנחנו גם דואגים להביא לו מסכה שיש לנו, שהבאנו פה ללקוחות. כמובן, אנשים באים לאכול ולשתות, אז בזמן האוכל והשתייה זה בלי מסכה, אבל הם מספיק רחוקים אחד מהשנייה, שמספיק בטוח. טוב, יש איזה חשש מהתפרצות מגל שני, יכול להיות שזה קצת מוזם, אבל בגימנסיה בירושלים פתאום גילו שם תלמידים או מורים וכל מיני מורים, גננות, מטפלות, באיכילוב יש עכשיו פתאום, אנחנו חושבים שבדרום תל אביב אצל המסתננים יש עכשיו איזה סוג של התפרצות. קיצור, יש לחץ. מצד שני, המסעדות נפתחות הלילה, הברים נפתחים הלילה, כולם כבר בלי מסכות, כולם זה, הבר נפתח. הבר נפתח ולא הבר שלך נפתח. בואו נאחל אבל באמת בהצלחה לעצמאים ולאנשים שכל כך חיכו לרגע הזה שיפתח, להציל להם את ה... מה זה? את האוכל של הילדים שלהם. זה באמת, זה הדבר הראשון שצריך לאחל. ולגבי הקורונה, כן, צריך לדעת לשמוע, זה עדיין איתנו. אני חושב שיש פה פספוס, בדרך לפה שמעתי את ההתרגשות והחגיגה, ודיברו על השקשוק של המזלגות אחד בשני במסעדה והצליל הזה. ורק השבוע חזרנו לבתי הכנסת, לישיבות. אני לא יכול לתאר לך איזו התרגשות, באמת. והתקשורת פספסה את זה בענק. פשוט, אתה יודע, פה ושם, בשולי החדשות, איזשהו אייטם. טראמפ טיפה הציל את המצב, שהוא דיבר על זה שצריך לתת לפתוח בתקצילה. אני מדבר איתך מבחינת פספוס תקשורתי.
זה אייטם, אתה יודע מה זה לחזור למקום שלי בבית הכנסת? אבל לא פתחו לגמרי, אתה יודע מה זה. זה חוויה, ואני הולך לבתי קפה, וחזרתי לחדר כושר, והרבה דברים, זה לא ריגש אותי כמו לחזור לתפילה, למנגינה, לצליל, טוב, בשבת אפשר לצלם, פספוס. יפה, ישראל מאיר הוא טוב, תביאו אותו עוד בבקשה, חגי. זה, כן, אהבתי את הכי, סוף סוף מישהו מדבר על ה... ביהודית. יידישקייט, קצת, קצת, תנו לנו יידישקייט, מה ביקשנו? כן, ביני. מה הממשלה מתכוונת לעזור? איך היא מתכוונת לעזור לעצמאים? זה מה שמעניין אותי. אנחנו אולי עכשיו בואו נדבר תכלס על הדברים האמיתיים. ממשלה מנופחת, שרים לענייני מים, שרים לענייני זה, שרים לענייני זה. מה קורה? איך אתם עוזרים לעצמאים? זה מה שמעניין אותי. לא רק זה, יש פה בעיה שנותנים כסף למי שמחזיר את העובדים מחל"ת, אבל אלה שלא הוציאו את האנשים לחל"ת, ששמרו על העובדים שלהם, לא, או שהחזירו אותם כבר בעבר, באפריל, לא מקבלים שקל. זה אפילו לא זה. בעיניי זה יצאו לחגוג הלילה, תיהנו מפתיחת הברים והמסעדות, הכל מהמם, אבל המדינה צריכה עכשיו, היום, אתמול, להתחיל להכין את עצמה לגל השני שהולך להגיע. זה יהיה המבחן הגדול של אדלשטיין ושל נתניהו, ואם הם לא יעמדו בזה, אנחנו כולנו הולכים לשלם את המחיר. ואם הגל השני לא יגיע, רק שלא נתאכזב. כולם מדברים עליו. יכול להיות שהוא לא יבוא. אגב, עיריית ניו יורק, בעזרת השם. לא יודע, האמת שכל המקרים האלה מדהיגים מאוד. זה כאילו בקטנות, אבל זה מדהיג, זה מדהיג. עיריית ניו יורק פרסמה... זה כל מיני דלקות שנדלקות לך בשטח, כמו בשדות. עיריית ניו יורק פרסמה מדריך לקהילה היהודית בעברית, כי הם אמרו, הם לא יודעים להתגונן, הם לא מבינים אנגלית מספיק טוב, בעברית אפילו עשו את הדבר הזה. איזה כיף שיש קורונה, כולם פה פתאום באותו צד כזה, רק מדברים על הקורונה, ואתה לא יודע מי ימין, שמאל. תדאג, אני אשלוף איזה משהו. שזה נגמר, חוזרים לריב. אנחנו נזכיר לכם שערוץ 20 נרתם לסייע לעסקים קטנים. הטלפון מופיע למטה, 1-750-2020, אז נשמח לעזור לכם, עסקים קטנים. מי צייץ? מי צייץ? רק דיברנו עליו. הרפובליקנים מרגישים שברשתות החברתיות משקיטים קולות שמרניים. אנחנו נסדיר בחומרה את פעילותן או נסגור אותן לפני שנרשה לזה לקרות. טוב, זה בעקבות זה שטוויטר אמרו שנתנו לו הערת אזהרה, שהוא יכול להיות שהוא יושתק אם הוא ימשיך... לא, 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 עשו לו פקט צ'ק. עשו לו פקט צ'ק. זה מה שעשו לו. הוא צייץ איזשהו משהו, ואז הם שמו מתחת כזה, אתם יכולים לבדוק את העובדות, רמז עבה, הוא מבלף. זה מה שהם בעצם טוויטר עשו, ואז הוא איבד את הפיוז. הערות, שאלות, טענות. רק תשימו לב שיש המון, גם בטוויטר וגם בפייסבוק, המון גופים אנטי-ישראלים שעושים הסתה נורא גרועה נגד ישראל, נגד היהודים בכלל, כן? ופייסבוק וטוויטר כמעט ולא סוגרים אותם, מה זה בילופים? שקרים בוטים נגד ישראל, שקרים בוטים נגד יהודים. אז הרגישות... עזוב, אנטישמיות ממש, מה שקרים? יש אנטישמיות ברשתות החברתיות. הסכמת והוספת. כן, אז רבה ועד רבה. זה קשור, אבל אני משתגע מכם. מה זאת אומרת, איך זה קשור? קודם כל, אבל עזוב, אני רוצה לתקוף את זה מנקודה אחרת, הרי הרפובליקנים... מה זאת אומרת, איך זה קשור? אנחנו אומרים, אם יש צדק בעולם, יופיע נא מיד, זה מה שאנחנו אומרים. אתה כל הזמן אומר, מה זה קשור? סליחה. אם הרפובליקנים והימין, הרי הם בדרך כלל אלה שהם חסידי חופש הביטוי, נכון? מה אומר פה טראמפ? אומר פה טראמפ, לא מתאים לי, אני אסגור אתכם. מה זה שטויות האלה? תגיד לי, זה בחוקה האמריקאית. אבל למה? הבן אדם פשוט לא מתאים, אנטית, לא מתאים לתפקיד. הוא פשוט לא מתאים לתפקיד, הוא לא מבין את התפקיד. לדעתך, אוקיי. לא לדעתי. רוב האמריקאים חושבים שכן. הפוך, רוב האמריקאים חושבים שלא, כי הילרי מובילה ב3 מיליון, רק בגלל... ולכן הוא גם ינצח בבחירות הבאות. הוא לא ינצח, ואני אסביר אותך לאמפה. אני מוכן להתערב איתך, כן? אבל רבה, אבל זאת החוקה של ארצות הברית. מה, חופש הביטוי? הפופולר ווט שאתה מדבר עליו, זה לא משפיע. נראה לי שיש פה ספוילר מצוין לבחירות. זה לא רפובליקנים נגד דמוקרטים, זה טראמפ נגד טוויטר ופייסבוק. זה כמו אצלנו. רק התחלנו. אני מחכה ליום שישימו לפוליטיקאים שלנו כזה בדיקת עובדות, ואז נראה מה יקרה. יש, משהו כאילו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים אחריה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ואנחנו הולכים ליאללה תקתק, קדימה. מילה ליאיר נתניהו, אם אפשר. אחרון חביב, אני מבינה את הנטל בלהיות הבן של, עם כל מה שהמשפחה שלו סופגת ומה שהוא סופג לאורך השנים, יש בזה משהו מטלטל, קשה מאוד, אבל יש גם אחריות בלהיות הבן שלי, יש משהו שנקרא כיבוד הורים. אם אתה רוצה לכבד את אבא שלך, אתה צריך להפסיק עם ההתלהמויות האלה ברשת. אני מבינה את זה בתור בת של, הבת של הרב מסדרות, תמיד היה עליי את נטל ההוכחה. זה הנטל ההוכחה שלך, אתה בן של ראש ממשלה.
טוב, אני רוצה לדבר על מה שלא דיברו עליו, כמובן, בפסיקה של בגץ. היום כולם כמובן התפלו למזוז, צוטטו חצי דברים, חצאי דברים, אבל דווקא השופט מלצר אמר דברים מאוד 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 חשובים. הוא דיבר על העובדה, למשל, שאם לא ייתנו לאופוזיציה, ועדות או חוק הנורבגי המדלג, שמשנה את הבחירות באופן רטרואקטיבי, זה בעצם פגיעה מאוד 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 חמורה בדמוקרטיה. אפשר להסכים, אפשר לא להסכים, אבל לכל הפחות יש שם נימוקים אמיתיים שצריך להתייחס אליהם, כבדי משקל שצריך להתייחס אליהם ברצינות. לפני מספר שנים פגשתי את הפעילה החברתית שפי פז, והיא אמרה לי, מתן, אין לנו פה עסק עם מסתננים, יש לנו פה עסק עם מערכת משפטית שפשוט לא מאמינה במדינת ישראל כמדינה יהודית. וואלה, היא צודקת. מיום ליום אני רואה משפחות שכולות שמפגינות כמו שפי פז, נכי צהל כמו שפי פז, ראש ממשלה כמו שפי פז, כולנו שפי פז. יש לנו מערכת משפטית שלא תמיד מאמינה ברעיון הציוני, וזאת בעיה שלבחרי הציבור חייבים לטפל בה. הכי אקטואלי. היום 49 יום שהם 7 שבועות בעומר. זה היום האחרון לספירת העומר. מחר בשעה הזאת, חג מתן תורה. לא תאמינו, זה גם עגול השנה. 3,333 שנים מאז שקיבלנו את המתנה הזאת. ולא משנה כמה אייטמים היו פה בתוכנית הזאת, יש לי תחושה שהאייטם הזה יהיה רלוונטי גם בשנה הבאה, גם בשנה שלאחריה. תורה, תודה לך. שקוייך גדול, שקוייך גדול, ולא רק זה, גם איגל גולד מצייץ פה, תמסור לישראל מאיר בשמי שיפתח דחוף חשבון בטוויטר. כן, טוב, רבותיי, שיהיה לכם חג שמח, תודה לכם שהייתם איתנו, מתן פלא! תודה רבה, תודה רבה. שירית אביטן כהן, ישראל מאיר, דודי אשכנזי, אז כאמור, תודה גם לכם שם בבית. אנחנו נתראה ביום ראשון, בעזרת השם, אחרי החג, שיהיה לכם חג, מתן תורה שמח, הרבה שמחה ואור שתהיה לכם. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, ביי, להתראות.